לכל תלמידי איזיווי, היום נפתור שאלת ממוצע. איך אנחנו מזהים את זה כשאלת ממוצע? אנחנו רואים שכתוב לנו בשאלה ממוצע. בשאלה הזו אנחנו רואים שמספרים לנו על בני שנבחן בשלושה מקצועות. במתמטיקה 3 יחידות, הוא קיבל ציון 80. מתמטיקה 3 יחידות, ציון 80. באנגלית 4 יחידות, קיבל ציון 90. ובספרות 2 יחידות, קיבל ציון 60. שואלים אותנו מה ממוצע ציוני הבגרות, פה גם אומרים לנו משוקלל לפי יחידות של בני. מה הכוונה בממוצע משוקלל, וזה גם האיזי סיווג שלנו? כאשר אנחנו מחשבים מעבר לאיברים שלנו, כמה יש מכל איבר. במקרה הזה יש לנו 3 יחידות בציון 80, 4 יחידות בציון 90, ו-2 יחידות בציון 60. איך נחשב את זה? בעצם נכפול את כמות היחידות בציון, נחבר ונגיע לסך הכל הציון הכולל. את זה נחלק לכמות היחידות שיש לנו כדי לקבל את הציון הממוצע. לכמות המקצועות שיש לנו כדי לקבל את הציון הממוצע. אז בואו נראה, זה נראה ככה. 3 כפול 80 ועוד 4 כפול 90 ועוד 2 כפול 60 ואת זה נחלק לכמות האיברים. מה כמות האיברים שיש לנו? 3 ועוד 4 זה 7 ועוד 9, זאת אומרת חלקי 9. ככה נבין מה הממוצע לכל יחידה בעצם שבני קיבל. 3 כפול 80 זה 240. 4 כפול 90 זה 360. ו-2 כפול 60 זה 120 חלקי 9. 600, 720 חלקי 9, 72 חלקי 9, אנחנו יודעים שזה 8, זאת אומרת 80. הציון הממוצע של, ציון הבגרות הממוצע של בני הוא 80. מה עשינו? לקחנו, הכפלנו את כמות היחידות כפול כל ציון, עשינו את סך הכל הציון וחילקנו לכמות היחידות. זה כדי לקבל את הציון המשוקלל הסופי של בני, והוא 80, תשובה מספר 2.